כתוב בניסן נגאלו, בניסן עתידים להיגאל. מה הסיבה שהגאולה מתעכבת? כולם שואלים, למה לא בא משיח כבר? למה לא בא משיח? אמן. אז כתוב בספרים הקדושים, תשמעו חידוש עצום, יש סיבה אחת שהגאולה מתעכבת, כלומר אבון אחד, שזה זה מה שמעכב את הגאולה. לא מדברים על זה הרבה, אבל אנחנו נדבר על מה שאתם מדברים. כי אנחנו אוהבים את עם ישראל, ואנחנו לא, איך אומרים, לא מסננים. כתוב באחד הספרים הקדושים, הוא אומר, למה בניסן נגאל ובניסן עתידים להיגאל? ניסן זה החודש הוא אחרי ימי השובבים. בימי השובבים הקדושים מתקנים את האבון פגם הברית. אומר הקדוש ברוך הוא, אולי השובבים הזה יעזור שיתקנו את האבון. מיד אחר כך בניסן יגאלו, בניסן עתידים להיגאל. לכן דווקא בניסן, כי ניסן זה אחרי השובבים. כותב, תראה מה כותב ספר משכיל אלדל, אומר, הנה ידוע ששמירת הברית היא הקשר המחזיק יראת השם. יש הרבה דעות בכל מיני גדולי ישראל אם לדבר על ענייני קדושה וטהרה, אם לא לדבר. אני קיבלתי ממורי ורבי הרב רובן, שהרבן יזכותו יגיע עלינו אמן, שהרב שלי בישיבה לקריית ירושלים היה צדיק עצום. זה לא היה רב רגיל, היה גיסו של חכם בן ציון אבא שאול, היה בעל רוח הקודש. רבותיי, כל יום חצי שעה היה פותח את השיעור בשיעור על שמירת העיניים. חצי שעה כל יום שמירת העיניים. למה אם אנחנו לא נלמד כל יום, אומר המשנה ברורה, עיקר מה שכתוב שצריך ללמוד ספרי מוסר, כמו, זה כמו שהגמרא אומרת, המאור שבא מחזיר את עולמות. מה זה המאור שבא? המאור שבא זה אם אתה לומד, יש אדם, יש לו איזה יצר הרע, יש לו איזה מידה רעה, הוא צריך ללמוד מוסר שמתאים למידה רעה שלו. דווקא על זה נאמר המאור שבא מחזיר את עולמות, והוא כל נופל בכעס, והוא לומד בספר מוסר איך להיות, לא להיות בעל גאווה. תלמד את מה שאתה צריך לעצמך, כן? את מה שאדם נופל בו. רבותיי, אומר הזוהר הקדוש, העיקרה דייצרה בשעל עריין. כל אדם בעולם, אין אדם בעולם שלא יצרה של עריות, אם זה אנשים זה לא ללכת בצניעות, ואם זה הגברים לא לשמור את העיניים. זה ניסיון של כל הדור. במיוחד שרבנו החידה הקדוש כותב שבאלף השישי באים נשמות מיוחדות דווקא לתקן את האבון כנגד האלף השישי, כנגד מידת היסוד. כלומר, אנחנו באנו דווקא עם יצר רע מיוחד בנושאים האלה בשביל לתקן את האבון הזה. ואם לא נדבר על זה, מה יעשה הנער ולא יחדה? אם את העיקר נעלים, אז מה עשינו בזה? העיקר חסר מהספר. איך אדם מתמודד אם לא ישמע על זה דברי מוסר, משהו שיחזק לו את הנשמה, שיהיה לו כוחות, שיבין מה המעלה של זה, שיבין שזה לא דבר פשוט. לצערנו הרב, אני אומר, אני לא מאשים את עם ישראל. תודה רבה כבודו, השם יאריך ימיך בטוב שתיך בנעימים. אני לא מאשים את עם ישראל, רבותיי. אבל לא מדברים על זה מספיק, ואנשים לא מודעים. שבוע שעבר, הזמינו אותי לשדה חופה וקידושין. הגעתי. חדונה, אתה רואה של הציבור שלנו, אנשים ספרדים משלנו, לא תגיד עכשיו שמאלנים מהקיבוצים. אנשים מהבית כנסת, שאנחנו מכירים אותם, באים מתפללים, שומרים שבת. לא שומרים נגיעה. הוא מחבק את השכנה שלו, היא מחבק את השכנה שלו, אני הייתי אבום. אתה רואה באדם. ברור, ברור, עוד פעם, חד ושלום, אני לא מקטרג על עם ישראל. לא, כל הכל טוב שהוא אומר. אשריך, אני מעריך אותך. למה? לא, הקדוש ברוך הוא מכוון אותי שתמיד אעשה כף זכות. עוד פעם, אני אומר, הם לא אשמים. אתה יודע מה? בוא נגיד ככה. למרות שהם כאלה רחוקים, הם עדיין באים לבית כנסת. חס ושלום, אני לא רוצה שיצא מתחת, תמיד כל שיעור שאני מדבר על זה, אני אגיד לכם, אבל עצם זה שאני מדבר על זה בשיעור, כתוב בספרים הקדושים, זה עצמו עושה כף זכות על עם ישראל. למה? כי בורא העולם אומר, מדברים על זה. מדברים על זה, אז אולי אנשים ישתנו. אבל חס ושלום, אנחנו לא מנסים להוכיח אף אחד. גם אנחנו, אם היינו גודלים ככה, היינו אותו דבר. אנחנו מה גדלנו? אני גדלתי עם צדיק כזה שכל יום חצי שעה עושה לך שיעור על קדושה וטהרה, אז איך לא תהיה קדוש וטהור? לימדו אותנו מי קטנו את ההלכות של שמירת נגיעה, במי מותר לגעת, במי אסור לגעת, מה יעשו מסכנים? אני לא מאשים אותם. לכן אני אומר, זה חוסר ידיעה, אתה רואה בעלם בגיל 70, באמת בא לבית כנסת, בא לשיעור בשבת, מחבק את השכנה שלו, והוא לא יודע שכתוב בפוסקים, לא תקרבו לגלות ערווה. אומר, כתוב בפוסקים, הויזרי הוא דגילוי העריות יהרג ואל יעבור. ככה נפסק להלכה, רבותיי, הויזרי הוא דגילוי העריות יהרג ואל יעבור. אם באים ואומרים לו,
בוא תירצח, אנחנו יורים בך, או שאתה נוגע, מחבק את השכנה שלך, שלום! הם חושבים שזה שלום! צריך להירצח! ככה כתוב, נפסק בהלכה. לא, אה? הלכה למעשה. שלא רק גילוי העריות, אלא גם הוויזריו. זה חידוש הכבודו, חידוש עצום, זה כתוב בהלכה, תראו את זה בספרים. הוויזריו זה גילוי העריות, איסור ייחוד. זה יארג ואל יעבור, רבותיי, נפסק להלכה, איסור ייחוד להתייחד עם אישה. זה יארג ואל יעבור. זה דברים שאנשים לא מודעים לזה. אני הייתי עמום. אני יושב לפני החופה וקידושין. אנשים שבשורים. אתה לא יאומן. לא האמנתי שמסכנים עם ישראל לא יודעים. לא מודעים. אדם בגיל 70, עוד מעט הולך לעולם הבא. איך הגיע לעולם הבא? מסכן! לא יודע. לא יודע. לא מדברים על זה בשורים. לא יודע. לכן רבותיי כותב בספר מסכן. מה בא לנו שיתבייש? מה שיתבייש? מדודה שלו? תהיה בריאה. אני... מי קבע שהשלום זה לחבק? אצל אשכנזי לא מחבקים אף פעם. עושים שלום ככה, תהיה בריא. תראו, אפילו הרבנים של אשכנזי לא נוגעים לנשק להם את היד. לא מנשקים להם את היד, אצל אשכנזי זה דיסטנס. אצלנו הספרדים, מרוקאים, זה חיבוקים, נשיקות. אבל בקדושה ובטהרה. בקדושה ובטהרה. כן? אנחנו ודאי מנשקים לצדיקים את הידיים והכל, בקדושה ובטהרה. איך יעלה על הדעת דבר כזה שבן אדם... מה זה הדבר הזה? לא יאומן, אני אומר מסכנים אנשים. לא נדבר על שמירת העיניים, דבר איתך עכשיו על דברים, איך אומרים נורמליים. שמירת נגיעה, אדם מותר לו לגעת רק באשתו, בבת שלו, ובאמא שלו ובסבתא שלו, ובנכדה שלו. זהו, זה מה שכתוב בהלכה. לא דודה ולא שמה דודה. שתסתדר בחיים. אדם ישמור נגיעה, הקדוש ברוך הוא ישמור עליו, שאף אחד לא יגע בו, לרעה. הכל מידה כנגד מידה, אז למה אני אומר רבותה? זה לא, אני רוצים משיח, זה מה שכתוב בספרים. הכל כמובן בדרך של נעימות רבותיך ושלא מוכיחים אף אחד, כמו שאמר כבודו, הכל כף זכות על עם ישראל. עם ישראל, תדע לך, כף זכות הכי גדולה על עם ישראל, כתוב משיח יבוא בדור שכולו חייב או בדור שכולו זכאי. היום עם היצר רע שיש היום, האינטרנט והטכנולוגיה, כולו זכאי. כולו זכאי. מה יעשה הנער ולא יחדה? מה יעשה הנער ולא יחדה? אומר רבותיי בספר משכיל, אומר הנה, ידוע ששמירת הברית היא הקשר המחזיק יראת השם. וכל קיום התורה בכללה, והן ישראל נגלים אלא בזכות תיקון פגם הברית. אומר כמה שאדם יותר יתגבר בנושא הזה, מתפלל לקדוש ברוך הוא, אני רוצה רבותיי בשיעור הזה לתת לנו עצות. למה? הרבה מדברים על שמירת הברית, הרבה מדברים על שמירת העיניים, אבל לא מביאים עצות למעשה. נו, באדם שמע, איך התמודד בפועל עם היצר? נו, יוצא לקרב. יוצא לקרב. איך אומר, יש תפילה של הגאון מווילנה, לפני שאדם יוצא לרחוב. ריבונו של העולם, הנני יוצא למקום סכנה, יציאה וצד מוות. התפילה של הגאון מווילנה לפני שיוצא לרחוב. יוצא למקום מוות. מוות רוחני. אדם אם לא יכין את עצמו רבותיי בתפילות ותחנון לבורא עולם. ריבונו של עולם, העבר העיניים מרות שב. תעזור לי ריבונו של עולם. אז הוא אומר שמירת הברית היא הקשר המחזיק יראת השם. ואין ישראל נגאלים אלא בזכות תיקון פגם ברית, ומשום אך יעמלק ימח שמו, מקלל אותו הספר המזכיר אלדל, אומר משום אך יעמלק ימח שמו, כשבא להסיד ולהחתיא את ישראל, סיפרה תורה קריכה בדרך, תימחה, ועבור שראה סדרה אחרא שהוא שר של גלות אדום, שזמן הגאולה קרה ובא, מסבב בעקבות משיכה להסיתם ולהחתיאם בעבירות כאלו שעל ידם יבואו לפגם היסוד. אומר הרם מזכיר את היצר הרע רואה שהגאולה עומדת לבוא, מתחילים לעוד לארץ ישראל, מגיע הזמן הגאולה, מה הוא עושה? מפתח אינטרנט, נותן לעם ישראל ללכת בפריצות, נותן לעם ישראל הכל בשביל להחתיא אותם בפגם היסוד. למה הוא יודע? זה מה שייתן לו עוד כוח לשרוד. הוא יודע שהוא הולך להישחט, אבל הוא מנסה לעשות הערכה, אה? ישרוד עוד איזה שבוע, ישרוד עוד איזה שבוע, איך הוא מלדחות את הגאולה? הוא יודע מה יעקב את הגאולה? זה מה שיעקב את הגאולה. זה רב פגם הברית, הוא יודע, אם אני מפליט עם ישראל, בזה ניצחתי אותם, זהו, גמרתי אותם. למה שום אומה ולשון לא יכולה לשלוט ביהודי? אדם שלפחות, עכשיו אני רוצה להגיד, אומר האריז על הקדוש, אפילו בפעולה קטנה שיהודי מתרזק בדור האחרון, זה נחשב כמו מעשים עצומים של תנאים ואמוראים בדורות הקודמים. אם לבבטיני באחת מהעיניים כתוב, אדם כל היום נפל בפגם העיניים. פעם אחת שאמרת העיניים, הקדוש ברוך הוא מנשק לו את העיניים. אדם צריך הרבה להתחזק
שהקדוש ברוך הוא רוצה אפילו את הרצון שלו, לפחות אדם יבטא את זה שהוא רוצה לפחות לשמור את העיניים, רוצה לפחות להיות קדוש, רוצה להיות האור. איך יעשה זה? בתפילה. שהאדם מקדיש כל יום זמן. החלבן הקדוש אמר שאליהו הנביא גילה לו, אמר לו, זה כתוב בספר החלבן, יש ספר החלבן, כתוב שם, אמר אליהו הנביא גילה לו, מי שלא יודע מי זה החלבן, אז תקשיבו רק סיפור אחד שתדעו, שתבינו מי זה החלבן הקדוש, רבותי עם ישראל הצדיקים והקדושים, זכותו יגיע עלינו אמן, שאמא שלו נפטרה, הוא נכנס לחדר טהרה, אמר לכולם לצאת, נשכב עליה בפישוט ידיים ורגליים, כמו שעשה אלישע שהחיה את הילד. היא קמה, רבותיי, חיה עוד 4 שנים. החלבן הקדוש אמר, לא יכלתי לסבול שהיא מתה, היה בעל תחיית המתים. אז אליהו הנביא היה קטן עליו, כן? גילו אליהו. אז הוא אומר שאליהו הנביא אמר, גילה לו שבדור האחרון, מי שלא יתפלל כל יום לפחות חצי שעה, ככה אמר לו אליהו הנביא, לא מילים שאני ממציא. חצי שעה ביום, יזעק לבורא העולם, ריבונו שלא נתן לי כוחו לשמור את העיניים שלי, לשמור הקדושה בדערה, אומר אפילו רבנים לא ינצלו מהיצר רע הזה. רבנים לא ינצלו מהיצר רע הזה. לכן רבותיי, אי אפשר להוכיח בדור שלנו, לא מכירים אף אחד, אנחנו מתחזקים ביחד. כי בדור שלנו, מה יעשו הנשמות? רבי נחמן ברסלב כותב על דורו של רבי עקיבא, רבי עקיבא אמר, תמה אני אם יש בדור הזה מי שיכול להוכיח. ואז אומר רבי נחמן, ואם הוא אמר על דורו, כל שכן על דורנו. כן, זה בדור של רבי נחמן, תלמידי הבעל שם טוב. אז בדור שלנו, אם הוא אמר על דורו, כל שכן על דורנו. אנחנו לא באים, אנחנו באים להתחזק ביחד. מה שאנחנו יכולים לשרוד, כבר כבודו. רק אני אקריא את הדברים שהוא כותב פה הספר. מה שאנחנו יכולים לשרוד, אנחנו נשרוד. ואנחנו מנסים לחטוף. איך אומר הרב יצחק הקדוש? אומר, אדם עכשיו לא מצליח לא לדבר לשון הרע. לא מצליח. דבר לשון הרע, נופל. אז מה הוא אומר לעצמו? בא לו היצר הטוב, שכוח כבודו. אומר, אולי אני כן אשמור. לא ידבר לשון הרע. אומר לו הבן אדם, אומר הרב יצחק, אם תגיד לו, כי היצר אומר לו, שמע, אתה גם ככה אתה כל יום מדבר לשון הרע. אז עזוב, תדבר, תהנה. תדבר, תקלל טעות, תוציא את העצבים על הדוד ההיא. תדבר, אתה גם ככה לא שומר. אומר הרב יצחק, משל למה הדבר דומה לאדם שנכנס לאוצר המלך. נכנס לאוצר המלך. ואומר לו, המלך, יש לך פה שעה, שעה לקחת יהלומים. הבן אדם נרדם, 3/4 שעה נרדם, הביאו לו יין לפני שנכנס, המלך החכם. איך אומרים? השקע אותו כמו שצריך. ההוא שתה, שתה, וישתה הנער ויגמל. נהיה לו, שתה כמו גמל. נשאר לו 15 שעה, קם, מה יגיד לעצמו? כבר עבר 3/4 שעה, עזב, הלך לבית. אתה משהו יגיד? יגיד, 15 שעה אני אכתוב, עד השנייה האחרונה מה שאני יכול יעלומים. באדם לא מצליח לשמור את העיניים, לא מצליח לשמור את הברית. יש לך אפשרות, אתה מצליח להתחזק כמה שאתה יכול, תחטוף את זה. תחטוף, זה יהלומים. יהלומים. לכן האדם צריך להתפייע, דו לכם, מי שהתפייע על זה יזכה להכול. התפייע, ריבונו שלא מעבר העיניים מראות שם, אישה, נשים שומעות אותנו, לא הולכות בצניעות. התפיילו לקדוש ברוך הוא על זה, אלה שומעות אותנו בשידורים. תתפללו לקדוש ברוך הוא שהשם ייתן לכם כוחות ללכת בצניעות. אומר דוד המלך, אין פרץ ואין יוצאת ואין צווחה ברחובותינו. אומרים המפרשים, אין פריצות, אין פרץ, אין פריצות, אין צווחה ברחובות. אין פיגועים, אין אמבולנסים, אין צרחות. למה היה בשמחת תורה צרחות ברחוב? יש פריצות, יש צרחות. אין פריצות, אין צרחות. רק כתוב בספרים הקדושים, אומר הגאון מוילנה, לכל טפח שאישה מכסה בגוף, מקבלת מצווה, מקבלת שכר, מצווה על כל טפח. תחשוב, כל שנייה כמה מצוות מקבלת אישה, על כל טפח בגוף. תעשה חשבון כמה טפחים יש בגוף שלה, תכפיל את זה כפול כל שנייה מצוות. מי מפספס דבר כזה? מי מפספס? אז הוא אומר, הרב, זה מה שכה, רבותיי, זה הדיקות, זה אחרי השובבים, אם לא נדבר על זה, אל נדבר על זה בשובבים. גם רבותינו שלא היו מדברים על ענייני שמירת העיניים והקדושה במשך השנה, בשובבים כולם היו מדברים על זה. כי זה העניין בשובבים, זה העניין, המטרה שבשבילה באנו לעולם. שאנחנו צריכים ליצור, אבל מה הבעיה? שעם ישראל לא הבינו, צריך להתפייע על זה, לא בקשים לך, זה לא בכוח של הבן אדם, רבותיי. זה יצר הרע שהוא שולט על האדם. לכן מה שאדם צריך לעשות זה להתפלל על זה. להתפלל על זה כל יום. זהו, רק להתפלל, בוא שעוד תעזור לי. תן לי כוחות לשמור את העיניים בקדושה ובטהרה. תן לי כוחות, באדם, מישהו אמר לי, הרב, הולך לחתונה, כל הדודות באות, חיבוקים, שיקור, מה תגיד לה? אסור, תיפגע, אין תיפגע. תפלל על זה, לפני החתונה, בוא שעוד תעזור לי, שאף אחד לא יבוא, אף אחד לא יגע בי. אין דבר כזה, שמיש, אסור, אסור, זה אסור, לא תקרבו לגלות האחווה, אדם אסור לו, אין דבר כזה שלום. מישהו אומר לי, אבל זה השלום, זה השלום, ככה אומרים שלום.
בדיוק, כמו שאומר כבוד הזה הצדיק, אתה שמשבור אותו, אבל זה מלאך, זה, זה, ראה את כל רבותינו. ישים את היד בכיס שלו. ישוע, אדם, אדם צריך לעשות הכל. כתוב, אני קראתי בספר שיח שרפי קודש. אומר, אדם, תקל בכל המצוות, תחמיר בזה. כמה שאתה יכול בזה תחמיר. תחמיר בנושאים האלה, כמה שאתה יכול להחמיר, יחמיר. יתפלל לקדוש ברוך הוא כל יום. נכון, באדם נופל, לא מצליח. למה לא בא מתפלל על זה? בוא, לא, למה אתה לא מבקש ממני לפחות? לפחות תבקש. גם אדם נפלת, אז זה תשובה. הנה, כתוב בספרים הקדושים. אומר, אדם, יזכה למלכות. אפילו אדם, כתוב שיוסף הצדיק, שהיה שומר את הקדושה, זכה למלכות. כל יהודי שישמור את הקדושה, יזכה למלכות. כתוב בספר הזה, אומר, גם אדם שנפל בפגם הברית, נפל, חטא, ועשה תשובה, גם יזכה למלכות. יהיה מלך, יהיה. מלך בתחום שלו. זה בפרנסה, יהיה לו מלכות. בבית שלו ישמעו לו, יהיה לו מלכות, יהיה לו כבוד. מה יעשה? לפחות יעשה תשובה. אדם נפל, לפחות יעשה תשובה. דבר שלו, מכילה, טעיתי. מכילה. איך הייתי בשטיבלך? ראיתי פתק, כתוב בחדר קפה של השטיבלך. נפלת, אתה לא מלך. לכלכת, אתה לא מלך. לא ניקדת, אתה לא בן אדם. חזק, אה? אם נכנסת, אתה לא מלך, בסדר, לפחות תנקה. תנקה אחריך. אדם נפל, נכנך את הנשמה שלו. אומר בורא, לפחות תנקה. אה, תעשה ניקיון. ניקיון יסודי. ניקיון פסח. למה שאומרים לפני פסח? צריך לעשות ניקיון כמו פסח. אנשים עושות בבית, אנחנו עושים בנשמה. לאחר רבותה, אדם רק יש לו ערעור תשובה על זה, מקבל קדושה וטהרה. לכן כמה עוד צריכים להתפעל על זה, ולשמוח, אדם כל מתפעל על זה וישמח. ישמח, לא יעשו את עצמו. מה אתה פיתה עצמך לעצבות? על מה? על מה? על זה שאתה קנית את היצרה בסופר, איפה קנית אותו? אתה הבאת לעצמך את היצרה? אדם ישמח בחלקו, ישמח במה שהוא יכול לעשות, והתפלל על זה כל יום, אבל לפחות ירצה את זה. לכן אומר, העיקר זה אדם שרוצה, הוא רוצה את הקדושה. ישמח בני בחלקך, לא תיקח. גם את שלך, לה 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 לה, ישמחת חייך, העולם לפניך. ישמחת חייך, הכוח, העולם לפניך, יפה ותמה, תורתם אימא, הנעימה. זה לא תורה יפה, תגיד לי. זה לא תורה יפה שיש, הכל יש תיקון, הכל, יש לך תשובה לעשות. רק מה אומר בורא עולם? תבוא תפתח את הפה, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. השם ישמור את השקוע, כבודו. הוא אומר פה רבנו, הוא מביא פה מהחלבן. הוא אומר, רבנו חיים הכהן, בלנקה. אין תיקון גדול בימי השובבים לפגם היסוד כמו קריאת שמע על המיטה, כן? זה גם חשוב, זה רבנו אריזל אומר, זה כל השנה אתם יכולים לכוון את זה. שאדם, זה טוב שהוא הזכיר לנו את זה. הנה, עכשיו יהיה זיכוי הרבים. אדם, כל היה של ראשון, אומר קריאת שמע על המיטה, כתוב במגובלים, יכוון שתי כוונות. אומר שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אחרי שמכוון את המילים העצמם של השמע ישראל, אז הוא מכוון אחרי זה, אומר שבכוח השמע ישראל שעל המיטה, יהרוג הקדוש ברוך הוא את הגופות של הרשעים. הרי מה קורה? כתוב שעל ידי העוון פגם הברית, חס ושלום, יש בשמיים אוצר הנשמות. יש אוצר הנשמות. יוצאים נשמות מאוצר הנשמות, ומה עושים? אה? באים החמאסניקים, חוטפים אותה. גם בשמיים יש חמאסניקים. מלאכי חבלה. ומה הם עושים? הם חוטפים את הנשמה שהייתה צריכה לרדת לעולם הזה. לעבור בתור הילד שלך. בעוון פגם הברית, לוקח אותה מלאך הבלה, נהיה הילד של המלאך הבלה, בגוף של משחית, והוא עושה עוד נזקים בעולם. אבל יש תיקון! אומר רבנו אריזה, אתה הורג 1,000, כמה כתוב? 225 אני חושב, נכון? משהו כזה. 1,200 ומשהו. או 1,100 ומשהו. משהו כזה. 1,125, כן, 1,125. אתה הורג 1,125 מלאכי חבלה. בקריאת שמע, שמה אתה מכוון? אתה מכוון שהקדוש ברוך הוא יהרוג בזכות הקריאת שמע שעל המיטה את הגופות של הרשעים, כלומר את הנשמות שבעצם באו מהפגם שלך ונכנסו לתוך גוף של רשעים, אז קודם כל שיהרוג את הגוף של הרשע, נכון? מכבל, מה עושים? קודם כל הורגים אותו, נכון? אה? עכשיו מכבל חטף מישהו חד ושלום. מה עושים? קודם כל אתה הורג אותו, נטרן אותו, אחרי זה אתה לוקח את מישהו חטף. אותו נדבר בשמיים. אתה קודם כל מכבל להרוג את המלאכי חבלה שחטפו את, ה-
את הילדים שלך, שהיו צריכים בעצם להיות ילדים שלך, זה עוון פגם הברית שהאדם מעצה בעצמו, ואז אתה מכוון בכוונה השנייה שהנשמות יחזרו לאוצר הנשמות ויבואו לעולם כמו בני אדם רגילים לעשות את תיקונם בעולם. רבותיי, מי שלא יעשה את זה, פרייר! פרייר! כל לילה מ-1125 אתה הורג, יעני אם אתה עושה את זה כל לילה אתה מגיע כבר לעבירות של הגיגול הקודם. אדם יעשה את זה, הנה זכות הרבית, תלוי בך. בבקשה של תורה יפה. תורה יפה מתוקה, אה? למה אנשים מפחדים לשמוע את הדברים האלה? כל שיעור שאני מוסר תמיד יוצאים 2-3, למה? לא יודעים שאת תורה יפה. שיעור שאני מוסר על הדברים האלה תמיד יוצאים מהשיעור פתאום אנשים, אתה רואה יוצא, לא יכול לשמוע את זה. אמונה כולם אוהבים לשמוע. קדושת הברית, יש כאלה לא מסוגלים לשמוע. למה? הוא מאשים את עצמו. חושב אני בא להוכיח אותו. תראה כמה אתה רשע. לא בא להוכיח אותך, צדיק שלי, לא בא להוכיח אותך. מה אתה אשם? מה אתה אשם? לעזור לך. לעזור לך, בוא תשמע איך לתקן. בוא תשמע איך לשנות בחיים. אתה לא רוצה לשנות? זה כבר משהו אחר. זה בעיה של הבן אדם כבר. למה הוא לא רוצה לשנות? למה הוא לא יודע איזה נזק זה עושה? זה נזק, זה כל העצבות. כתוב כל חולי הנפש באים מזה. כל חולי הנפש באים מזה. רב לחם ברסלב אומר, כל המשוגעים באים מהניוף. כל המשוגעים. כל אדם שישתה, אתה רואה אותו שהוא משוגע, בא מזה. כוונה, משוגע זה לא רק אוטיסט, כן? משוגע זה גם בן אדם שהוא עצוב. עצוב, זה משיגעון. למה אתה עצוב? מה קרה? נחרב העולם? גם אדם שהוא כועס הוא משוגע. על מה אתה כועס? מה עזר לך כעס? רגזן לא עלתה לו, רגזן, אני מדבר גם לעצמי. כולנו ביחד, אני מדבר לעצמי. מה עזר לאדם הכעס? מה עזר לו? נו, התעצבן. ראיתי כתוב בספרי תלמיד הבעל שם טוב. אומר, אדם לפעמים עושה משהו בכוח. בכעס, עשה משהו. לדוגמה, רצה להכניס את הבן שלו לתלמוד תורה. יש הרבה בעלי תשובה מתמודדים עם זה, עם הניסיון הזה. הוא רוצה שהבן שלו בתלמוד תורה, אשתו לא מוכנה. לא, הבן שלי ילמד בגרויות, יהיה לו מקצוע. יהיה לו כסף לעבוד. כמובן, שלא בא קודם להכל, תתפלל על זה. תתפלל על זה, תעשה הכל, תהפוך את העולם שבא בתלמוד תורה, אבל עם שלום בית. עם שלום בית, ביחד. עם תפילה אפשר לעשות הכל. אבל מה, אדם לפעמים עושה זה בכוח, דופק על השולחן, או גאות, או היה בתלמוד תורה. אתה רוצה? מחר ברבנות. הכניס את הילד לתלמוד תורה. אומר אחד מתלמידי הבעל שם טוב, גם אם הצלחת לעשות משהו בכוח, אם היית עושה את זה בתפילה, לא בכוח, היית מצליח עוד יותר. עוד יותר, מה היית מצליח עוד יותר? שגם היה לך שלום בית, וגם היית מכניס את הבן שלך לתלמוד תורה, ואם יש שלום בית, היית יצליח עוד יותר בתלמוד תורה. סתם אני אומר דוגמה זה לכל החיים. אף פעם אסור להשתמש בכוח. בכוח, כוח. גם העניין של שמירת הברית. תעשה תפילות. תפילות, כל יום תפילות. ריבונו של עולם, אשתו שמה בבית אינטרנט פתוח. איך ישמור את העיניים? התפלל על זה כל יום. ריבונו של עולם, תעזור לי להוציא את האינטרנט הזה מהבית. תעזור לי, אבא, מה אני? בבקשה ממך. אשתו יום אחד תקבל ג'וק להוציא את האינטרנט מהבית. הנה יש אחד, כל יום מתפלל. אחד מהשוערים שלי. כל יום מתפלל על זה שאשתו תוציא מהבית לטלוויזיה. כל יום. לא מהר לה. מתפלל על זה. אשתו הלכה לבית חולים, זקנה שבוע שעבר, בבית חולים, היה ממש מצב סכנה, תפס את התא ברגע של פחד, מול קבח עצמו להוציא את הטלוויזיה, הסכימה. יהיה רדו של אף אחד לא יהיה עדות סכנה, כן? בעזרת השם. שיבוא ברחמים, ברחמים, אבל עדיין תפילה השיג הכל. עוד אחד אני מכיר, פלא על אשתו שיהיה לה כיסוי ראש, יום אחד קמה בבוקר, אמר אני שמה כיסוי ראש. אדם צריך לעשות הכל בתפילות, כל הזמן להתפלל על זה, גם על עצמו, על עצמו. ריבונו של עולם, תעזור לשמור את העיניים, תעזור לשמור את הקדושה, תעזור לי. מה אני בלעדיך? מה באדם בלי הקדוש ברוך הוא? אנחנו נעשה משהו, איך אומר רבנו ארוחיים הקדוש? אומר, כשל כוח הסבל, כשל כוח הסבל, אדם העצר רם משתלט עליו, לא יכול לסבול, לא יכול. אז מה יעשה? צריך לצעוק להשם, לצעוק להשם, ריבונו של עולם, תציל אותי. רבי נחמן ברסלב אומר, כבולעו כך פולדו. אומר, יש יצר הרע שהוא כמו בפסח, איך אתה יכול להוציא את היצר הרע? להגיע אל הכלים, נכון? אם זה בקר, אתה שוטף אותו, יהיה כשר, נכון? אם זה בחם, אתה מבשל בו בחם, צריך שיהיה בחם. כבולעו כך פולדו, איך שהוא בולע את החמץ, ככה אתה צריך לפלוט אותו. תשמע איזה חידוש, אומר, על פי החסידות, מפרשים כל הלכה על היצר הרע. אומר, כבולעו כך פולדו. יש יצר הרע, דוגמה, אדם מקנה במישהו, הוא לא, אין לו עכשיו אש, איך אומרים, הוא לא חם, הוא מקנה, כן, יצר רע, הוא מקנה, הוא מסתכל עליו בעין רע, כן, בעין צרה, בדיוק,
זה בר מינה שמשמור עלינו. אומר אבל היצר רע של עריות, זה יצר רע שהוא מאש, כעס, כעס, אש, אדם נהיה אש בכעס. מה צריך לעשות? כבורו כך פולטון, צריך לצעוק להשם, תוציא אותי מהיצר הרע. לא, ככה יצא ממך יצר רע הזה. ככה זה חידושה חזק, אה? כבורו כך פולטון. למה? אתה מתפלא, מתפלא, תצעק להשם, ריבונו של העולם, אני מתחנן לפניך. איך אומר הרב עמרמי? אומר, קח את הרכב, תיכנס למינוס 2 בחניה. תצעק שאף אחד לא יגיש את המשוגע. מה עדיף, לא משוגע מעברות? או שיחשבו עליך שאתה משוגע שאתה צועק להשם? מה עדיף? אני שואל אותך שאלה, מה עדיף? אה? יראה איך אתם מה עשו? רואה מישהו שומע את העיניים, מועסים בו! מועסים בו בדור שלנו! למה כתוב יראה איך אתם מה עשו? אדם עושה מצוות, עושה חסדים, הוא לא נמאס. כל מקום שכתוב בתורה חטא, זה עליו פגם הברית. הוא קדוש, הוא מחמיר, הוא משוגע, אומרים עליו. אדם לא בעלך תודה מעורבת, מה אומרים עליו? פנאטי! למה פנאטי? למה פנאטי? ושאתה נותן לאשתך לרקוד ביחד עם ה... ואדם אמר, הרי את מקודשת לי! דקה אחרי שאמר, הרי את מקודשת לי, חברים שלא נוגעים בקלה. זה לא משוגע, רבותיי, אני אומר את זה מכאב לב. שאני שומע על עם ישראל עוברים, זה לא משוגע, זה מטומטם שבמטומטמים. הרי את מקודשת לי, אתה אומר, איך אתה נותן לאשתך לרקוד במעגל המעורב? איך? מקודשת לך או לחברים שלך? למי? תגיד בחופה שלא יהיה שקר. הרי את מקודשת לי ולכל העולם, לפחות שלא יהיה שקר, שיגיד את האמת לפחות. חד ושלום רבותיי, שאף אחד לא יפגע ממני. אני פשוט אומר את זה באמת מהדם ליבי, מהסיפורים שאני שומע. אתם לא מבינים מה אנשים עוברים, מאוד יודעים לעיניים. לא יודעים כמה אנשים נהרסו משפחות, רבותיי. בא לי אחד ביום שישי בבית, בוכה לי דמעות שליש, אשתו הלכה עם השכן שלו 13 שנה הלכה איתו. מה תגיד לי בעולם כזה? מה תגיד לו? למה? למה? כי חושבים שהכל מופקע, הכל בסדר. אומר הרב מוצפי שהחיה בספר שלו, אומר אסור לשבת במקום שיש רוגלים מעורב, גם אם עושים לך מחיצה. אמרתי לאיזה אחד, מכבדים אותך, תכבד אותה, לא מכבדים אותך, אה? זורקים אותך בפינה, זורקים אותך בצד. תבוא לחופה, תגיד, תשאי מעטפה, תהיו בריאים, תהיו בריאים. אמרו להשאיר לי שדה אפילו מים שם. כן, נכון, הרב מוצפי, בדיוק, הרב מוצפי מביא בספר שלו, כותב בספר שלו הרב מוצפי שיחיה, הוא אומר, מביא שם ספר ברכת אברהם, פוסק גדול, הוא אומר, אדם יושב במקום מעורב, אפילו עם הפרדה, חלה עליו מצוות תוכחה להוכיח אותם, לא מוכיח אותם, הכל עליו. אה? אז בדיוק על זה רציתי לשאול אותך שאלה. כן. נכון, נכון, ודאי. נכון, נכון. ודאי, ודאי, אני אגיד לך, אני אסביר לך מה העניין. אני אגיד, יש שובה לכבודו. יש שובה לכבודו, אני לא יכול בשיעור, בקש ממני גם הגבאי, שיש כאלה בשידור, אנשים לא שומעים אותך, אז הם יוצאים מהשיעור. אני אגיד, אני הבנתי את השאלה שלך, ברוך השם, נתן לי חוכמה בינה ודעת, אני מבין את השאלה. רבי נחמן ברסלב כותב בספר שלו, הוא אומר, יש צדיק שיכול להוכיח, מה הכוונה? האדם שהוא מוכיח מהאהבה, זה כמו שהיה הרב שלי, הרב רובן שרבני עליו השלום, הוא היה מנשק את הבחור, אומר לו, בעיני אני אוהב אותך, נותן נשיקה, תודה רבה כבודו. לא, תחילה, שיש פה, יש לי עוד, תודה רבה, שיש עוד, שאני אתן לך איכות הים בשני, צדיק זה. אז הוא אומר, צדיק שמוכיח מהאהבה, הוא אומר, מי ששומע אותו, חוזר בתשובה. אבל יש אנשים שהוא מוכיח, הוא כועס עליו, השכן שלו לא נתן לו ישור אף מרפסת. אז מה הוא עושה? הוא רואה שהוא עושה איזה עבירה, אלא מוכיח אותו. אומר רבי נחמן, מה אתה עושה? אתה מרחק אותו מהקדוש ברוך הוא. למה? הוא נהיה עוד יותר שונא תורה. צריך אומנות איך להוכיח. זה הכוונת המאה העני, אם יש, אי אפשר למחוק את הגמרא. רבי עקיבא אומר, המאה העני, אם יש מי שראוי להוכיח. מה הכוונה ראוי? ראוי שהוא עושה את זה באמת מאהבה, מלב אוהב, כמו אבא. כמו אבא שמוכיח. ולא כמו איזה שוטר שעכשיו נסה לתפוס כל אחד על הרעש שבו. זה הכוונה. תמי העניים יש מי שוכר להוכיח. לכן אנחנו מבקשים מאשר. לכן אנחנו אומרים, תמי העניים יש מי שראוי. הרבה שנזכה, שבאמת נזכה להגיע לכזה אהבת ישראל, שהאדם באמת יאהב כל יהודי כמו הבן שלו ויוכיח אותו מאהבה. אבל בכל אופן אני אומר, רבותיי. זה משוואה מתארג מצוות או לא? כן. לא מתארג מצוות. כתוב מצוות, יש מצוות. אם הוא אוהב אותו,
והוכיח תוכיח את עמיתך. אבל מה כתוב בתורה? והוכיח תוכיח את עמיתך, מה ההמשך? ולא תישא עליו חטא. כלומר, באותו מצווה שתוכחה תדע איך להוכיח אותו. אני מכיר בן אדם, אני מכיר בן אדם, אני לא יכול לתת לך אנשים משפט, כי ביקשו ממני אחרי זה אנשים אחרי זה לא יכולים לשמוע את השיעור שאני ראה, אני שומע את השאלה ואני עולה לכבודו ישר. לכן, אז הוא כותב פה, הוא אומר הרב בספר דברי יועיל, הוא אומר ובדור האחרון הזה, אחרי השיעור נדבר כבודו בפרטיות, אחרי השיעור, ובדור האחרון הזה, המחידה, הניסיונות גדולים למעל הראש, ובייחוד בזה הפרט אשר הוא יסוד האדם במשך כל ימי חייו, הן ברוחניות והן בגשמיות, בפרטיות האדם היחיד והן בכלליות ישראל, כי בזה תלוי הגאולה. כידוע בדברי חכמינו שהעוון הזה מעכב את הגאולה וביד המשיח. ובעקבות המשיחה הניסיונות גדולים יותר בגלל פרצות הדור. גם הארי אצל כותב שבדור שלפני שיבוא משיח זה נשמות מדור המבול. ומה היה בדור המבול? כתוב, מביא פה בספרים הקדושים, שבדור המבול אנשים הלכו בגילוי בשר ובגלל זה חטאו הגברים. זה אותו נשמו של דור המבול. לכן אנחנו מבינים איזה תקבורת יש. אבל לכן מה אני בא להגיד רבותיי? אני לא בא להחליש אף אחד, אני רק בא לתת לנו את העצה. כתוב בספרים הקדושים, אדם יתפייע על זה. אין שום ביטרון אחר, רק יתפייע על זה. אדם יתפייע על זה, יבוא הקדוש ברוך הוא ויתן לו כוח מברום. הוא פתח לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לך פתח כפתחו של העולם. לכן זה הסיבה שעשו סקר, שאצל החרדים אחוז המתגרשים הכי נמוך. למה? כי שומרים עוד על הקדושה ועל הטהרה. ובסקר שהוציאו, אמרו שאצל החסידים, אתם יודעים, בחרדים, אצלנו הספרדים, הליטאים, עושים 5-6 פגישות, נכון? 5-6 פגישות וורט. אצל החסידים זה חצי שעה מפגש. ההורים מתווכים ביניהם, ככה אני שמעתי, לא יודע, ככה אני שמעתי. חצי שעה, רק בשביל שהוא לא יעבור על האיסור, לא לראות את ה... שאסור להתחתן בלי לראות את האישה, ומתחתן, שם עוד יותר פחות. למה? אומר הרב ווזנר, עליו השלום בספר שלו, כותב, מביא בספר שלו. הוא אומר, כל הבעיות שאחרי זה אנשים מתגרשים וסובלים, זה בגלל שלא שמרו על עצמם בקדושה לפני החתונה. לפני החתונה, כמה שיש פחות קשר, תשימו לב בעיניים. אמרתי לאיזה אחד, ברור שהוא מתחזק, הוא לא כמו חרדים. אמרתי, תשמע לי, אני אוהב אותך, אתה רוצה חתונה מהירה? תעשה כמו חרדים. תשמע מה אני אומר לך, 4-5 פגישות חתן. זהו, 4-5, תשמע מה אני אומר לך. למה הוא הולך, רוצה להכיר אותה 5 שנים, ואותה עוד 6 שנים, ובסוף בגיל 45 הוא מוצא את עצמו לבד. וחרדים בגיל 42, בגיל 43 כבר עם נכד ברוך השם, בלי עין הרע. לכן אדם מתפרע על זה לקדוש ברוך הוא. רבנו הארי זה לקדוש אומר, הוא אומר כל אדם שומר את העיניים, הזיווג מתקרב אליו. אשתו מתקרבת אליו, הזיווג שלו עבור עד אליו. אדם פוגם בעיניים מתרחק. אני אמרתי את זה פעם באיזשהו אור, בא לבחור לפני חודשיים, אומר לי הרב, אני בזכותך התחתנתי. אמרתי לו למה? אני לא מכיר אותה בכלל, לא הייתי השטרן שלך. איך בזכותך? אמרתי, תקשיב הרב, אני אספר לך. אומר, אתה אמרת בשיעור שהאריזה כותב, שהאדם שומר את העיניים שלו, ככה הקדוש ברוך הוא מקרב לו את הזיווג. מידה כנגד מידה. אומר, אני עובד בשוק, אורך בבילן, ככה אמר לי אותו אחד, עובד בשוק. אמרתי לעצמי, אני רוצה להתחתן, אני אשבור את העיניים. כמו אבא אומנה. היה רופא נשים ושומר את העיניים. זכה לקבל כל יום בשחיטה. אינו דומה שומר את העיניים שבבית כנסת, לשומר את העיניים בשוק. אז הוא עבד שמה. הוא אומר, 2 דקות אמר, אני שומר את העיניים, נכנסו לכוחות, שומר את העיניים. הוא אומר, תקשיבו רבותיי, זה יכול להיות את הבחור שספר בעצור את הסיפור, תלמיד שלי מהר רומא. הוא אומר לי אותו בחור, הוא אומר, באותו רגע שאני שמרתי את העיניים, הייתה אימא אחת של איזה בחורה, ראתה שאני צדיק, שומר את העיניים ממנה, פנתה לבן שלי. אמרה, אני רוצה לשדך אותו לבן שלי. אם הוא כזה צדיק, כזה חתן אני רוצה לבן שלי. רבותיי, איתה הוא מתחתן. באותו רגע שומר את העיניים קיבל את השידוך. אמר לכם את הבחור, ספר לכם את הסיפור. מקווה שהוא לא נפגע ממני, זה היהודי הזה, תבקשו ממנו מחילה בשמי, אני לא רוצה לפגוע באף אחד. בכל אופן, רבותיי, זה מעלה של שמירת העיניים. אדם לא יודע מה יזכה, איך אומר רבנו הבן ישראי? עין תחת עין, קח את המילה עין במילוי. מה בא אחרי עוד עין? כן, אתה צודק, במילה עצמה, אני מתכוון כאילו באדבש, אתה צודק. בעין פי, אחרי יוד, כף, נכון? אחרי נון? סמך, אחרי נון. מה יצא? כסף. ככה אמר הבן ישראי. אתה רוצה כסף? מה אני? עזוב עכשיו עולם הבא, מה אני?
רוצה כסף בחשבון, כסף, יזרום כסף, אה? שמור את העיניים, תהיה מלך בכסף, מלך. כך אומר הבן ישראל, לא אני אומר, מה אתה עושה, תפלל על זה. אני אמרתי לך, כתוב בספרים, אדם לא יכול להגיד, אני מעכשיו שומר את העיניים. הוא אומר, דוד המלך, השם ישחק לעמו. כזה ברור צוחק, איך תשמור את העיניים? יש לך כוח? צריך להגיד, אני אקבל על עצמי להתפלל לשמור את העיניים. להתפלל! כל יום! ואז הקדוש ברוך הוא יבוא, ייתן לך כוח. כמה צריך לבקש? אני אקבל על עצמי, לא לדבר על לשון הרע. דקה, עוד שנייה, מישהו יבוא ידבר איתך על ההוא, תגיד, איך השע הזה, איזה כלב זה. מה צריך להגיד? אני מקבל על עצמי להתפלל לא לדבר על לשון הרע. למה חפץ חיים תיקן תפילה כל יום אחרי התפילה? למה? למה צריך תפילה? תשאל, אל תדבר לשון הרע, חפץ חיים מבין, אי אפשר בלי תפילה. אומר חפץ חיים בספר שלו כותב, כאילו התפללנו ושפכנו שיח. חוץ מהשלוש תפילות. שאלו את הרב קניבסקי, אמרו לו רבנו, מה נעשה בשעת מלחמה שהיה אז מלחמת המפרץ? מה נעשה להתחזק? אמר להם תפילה. כתוב, יש לו ספר שמי שאלו בתשובות שלו. שאלו אותו, מה תפילה? שאלו אותו ציבור, אברכים. מה, אברכים לא מתפללים שלוש תפילות? מתפללים. מה זה להתחזק בתפילה? הוא אומר להתחזק בתפילה חוץ מהשלוש תפילות. מה זה חוץ מהשלוש תפילות? על היצר הרע. יבוא ראשון, תן לי כוח, לא לשמור את העיניים, תן לי כוח, לא לדבר לשון הרע. אתה כל הזמן רוצה לחוף, צריך למלמל. כל הזמן למלמל. תעזור לי, רבוש, תעזור לי, רבוש, תעזור לי. גם אם הוא רואה שהוא נופל, שידע לו שמשהו נפל, היה צריך ליפול עוד 50%. והתפילה הצילה אותו. יש אחד, אמר לי, הרב, אני כל הזמן מתפלל. עדיין לא נהיה לי צדיק גמור. אמרתי לך, רבי, לא נהיה לי צדיק גמור, היית יכול להיות פושע בלי התפילה. פושע, התפילה מצילה אותך שאתה לא נופל, אתה גרוע מזה. וגם אם אדם חושב שהוא לא משתלח, הקדוש ברוך הוא הוא היה אדם מתפלל, הקדוש ברוך הוא כבר רושם לו שכאילו הוא כבר נהיה כבר בקדושה בדמה, כי ברבות הימים הוא יגיע לזה בסוף. עוד תפילה ועוד תפילה, בסוף אדם יגיע לקדושה ולטהרה, הקדוש ברוך הוא רואה שהוא בדרך. כל העומד להישחט, כשחוטה, נכון? מה הוא אומר? בהמה שעומד להישחט, היא עומדת לשחוט, היא כבר נקראת שחוטה, נכון? אדם שעומד לשחוט היצר הרע, הוא בדרך לשחוט אותו. איך הוא שוחט אותו? בתפילה, הוא מתפלל, הוא עכשיו שחוט היצר הרע שלי, תעזור לי, שהוא לא ייכנס אל היצר הרע. כשחוט דמה, כאילו כבר שחטת אותו. למה הוא בדרך להישחט? אז ברור על המחשיב לך שאתה כבר מתוקן. לאחר אני אצל כולה, רבותה הבא שאני אזכה שמישהו יצא מפה, אנשים הצדקניות, התפעלו על צניעות, אישה קשה לך בצניעות, פעלי על זה כל יום. לא ביקשנו ממך ללכת בכוח ולשים של. תפללי על זה, למה לא מתפללת? זה התביעה של בורא העולם. אומר רבי אהרון קוטלר, התביעה של הקדוש ברוך הוא בראש שנה זה למה יהודי לא יתפלל? הוא יודע שיש לו יצר רע. כי הוא ידע יצרנו. זכור כי עפר אנחנו. הוא לא בא אליו בטרוניה, איך נפלת? למה לא התפללת? זה הסיבה. למה לא התפללת על זה, בני היקר, ביתי היקרה? זה מה שאומר בורא העולם. לכן כל אחד הבא שיצא מהשיעור הזה עם חיזוק בתפילה. כל אחד יקבל על עצמו כל יום כמה נגוד תפילה. כל יציאה לרחוב, תפלל על זה. אמרתי איזה מישהו, אמר לי, הרב, לא עובר טסט, לא עובר טסט, אין, לא עובר טסט. 30 פעם, זהו, לא עושה רישיון. אמרתי לו, הקדוש ברוך הוא יביא לך רכב שאתה תפגום בעיניים? אה, תיסע כמו פישרים. אתה תקבל על עצמך כל נסיעה, איך שאתה עולה לרכב? אתה צורך, מתפלל, ריבונו של עולם, תן לי כוח לשמור את העיניים שלי היום. עבר טסט. למה, השם לא רוצה להכשיר בן אדם. תפלל על זה כל יום, תקבל על עצמך, כל אחד קבל על עצמך, עולה לרכב, יוצא לרחוב, עולה עוד, כל יום תפילה. למה לא תתפלל מה היה יצר רע? יצר רע בא עם נשק, מה אתה חושב? הוא פרייר. הוא בא עם נשקים חזקים היצר רע, אתה בא בלי כלום, אה? בא עם הבגדים. מה המקצוע? אין? מקצוע היא בטח, היצר רע הוא, הוא יכול להיות ללמד את השירים איך ל... לכן, אני שמעתי בצדיקים גדולים, אומרים מאז שיצא האינטרנט, היצר רע משתזף בחוף ים, אין לו עבודה כבר. האינטרנט כבר עושה את העבודה, הוא כבר יושב, יש לו זמן עכשיו לקרוא עיתונים. הוא יושב בחוף ים, קורא עיתונים, נזכר בעבירות של הדור הקודם. זה מעשה לבן אדם שהיה אינסטלטור. כן. הוא הלך הביתה, לא מתפלל בתפילה, אבל זהו, זה אני עייף. ההורים, זהו, אני אשים, זאת אומרת, יהיו לו, זהו, זהו, זהו. אחר כך, אחר כך, חיים, דופקים בדלת. אמרה, כן. בבקשה, תשמע, איש איזה ברד, מטפטף, טיפ, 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 מרגיז אותי. מי היה פה? אה? היצר הרע. הוא קם כמו אריה. וואי, וואי, וואי. בואו נראה. לפני רגע, אם אתה אמרת שאתה עייף, אתה לא יכול ללכת לבית כנסת. יפה מאוד, יפה מאוד. זהו, זה מה ש...
יפה מאוד, כן? זה מה שאנחנו צריכים, זה כמו שכבודו אומר, מסכים לדבר שהרב מצרים, בחורף, כל פעם היה קם מוקדם, כן? גם בחורף רצה לקום, אמר, היצרה אמר לו, תשאל, כבוד הרב, קר, קר בחוץ, מה אתה מבוגר? אמר, אתה קמת, אתה מוקדם יותר ממני אתה קמת, ואתה מבוגר יותר ממני אתה מבוגר. רבותיי, אבל נזכה להתחזק, כל אחד קבע עצמו, מי שיכול אני תבוא עליו ברכה, להתפלע על זה כל יום השמירת העניים, הקדושה, אנשים התפלעו על הצניעות, אם נתפלע על זה, כבר יתמתקו מעלינו הדינים, נזכה בעזרת השם בניסן יגאלו, ניסן הזה עתידים להיגאל ברחמים, וכן ירצו בנו מרמי. חזק וברוך. טוב. בענייני ברכות דיברנו, ברכות הנהנים, ברכות הריח, ברוך השם דיברנו. רוצה להתמקד קצת על סימן שהוא לא כל כך